אני תמיד אומר שאגו זה סרטן בעסקים, ואני מכיר בעלי עסקים שמאוד מחשיבים את עצמם. זה קצת מוזר, כי רוב בעלי העסקים שאני עובד מולם, מנכלים של החברות הגדולות ביותר בשוק, למעשה המצליחים ביותר, הם לא כאלה שחושבים את עצמם. הבעיה זה אלה שטיפה צמחו ותופסים מעצמם. לי באופן אישי זה מאוד מפריע, אבל השיעור שלנו היום הוא למה לא כדאי שאף שלכם יהיה בשמיים. יש לי איזשהו מלאי מסוים מעסק שפעם היה לי שאני מוכר את אותו מלאי, ובן אדם רכש את המלאי ושלח את המוביל שלו להסתכל על הארגזים ולראות ולעמוד מה, איך אומרים, מה גודל ההשקעה שצריך לעשות בו הובלה כדי לקבל הצעת מחיר. המוביל שלו נראה כמו מוביל, הגיע כמוביל, ולמעשה הגיע ביחד עם איזשהו פועל שלו, ביחד הם העריכו את הארגזים, וכשהוא סיים הייתי באמצע פגישה והוא ניגש אליי באמצע, הוא אומר, אני יכול רגע לשאול אותך שאלה? אמרתי לו, כן, בשמחה. התנהגתי יפה אליו כשהוא נכנס, התנהגתי יפה כשהוא בא אליי לשאול שאלה, פתאום אני רואה שהוא ממתין לי. אמרתי, איך אני יכול לעזור לך? אני רואה שאתה ממתין לי, אבל אני לא זה שמשלם עבור ההובלה. הוא אומר, לא, האמת ששמעתי על החברה שלך, אני זיהיתי את השם, ואני מזהה אותך, ואני אשמח לשבת לדבר איתך כשאתה מסיים את הפגישה, והוא פשוט ישב בפינת המתנה, המתין לי עד שסיימתי את הפגישה, ומסתבר שהוא בכלל הולך להיכנס עכשיו לעסק חדש לחלוטין שלא קשור להובלות. הוא בעבר היה איש עסקים שעשה לא מעט דברים, ובמקרה היום הוא מתעסק בהובלות, ואנחנו הולכים לבדוק לאיזושהי אופציה לגבי עסק חדש שהוא הולך להיכנס, שמן הסתם אני לא אספר ולא יקלקל לו, אבל הזדמנות חדשה שהוא מצא שבארץ יש רק שלושה בעלי עסקים שמתעסקים באותו תחום. מסתבר שזה תחום עם פוטנציאל מאוד גדול, שעוד עדיין אף אחד לא עלה על זה. אז חברים, אם הייתי מזלזל בו בגלל שהוא רק המוביל, והוא אפילו לא המוביל שלי, ומה לי ולמוביל, והוא לא איש עסקים והוא לא פוטנציאל עסקי, הייתי מפסיד אותו. תהיו בני אדם, קודם כל בעסקים. תחשבו שכל בן אדם הוא בגובה העיניים שלכם. מה אתם יכולים לעזור, מה אתם יכולים לשרת אותו? אתם אף פעם לא יכולים לדעת מי מקושר למי, מי יכול לעשות איתכם עסקים, איזה כסף יש לבן אדם בכיס ומה הוא יכול לקנות מכם. פשוט תהיו נחמדים. זה הכל, פשוט תהיו נחמדים לכל אחד. מבטיח לכם שגם אם לא עשיתם עסקים אותו בן אדם, אתם תרגישו יותר טוב. זה מתחיל מהדברים הבסיסיים ביותר שאני מלמד את הילדים שלי, שאם שכן נכנס למעלית, תגידו לו שלום, תגידו לו שבת שלום, תגידו לו שבוע טוב, תגידו לו בוקר טוב, וזה לא משנה אם אתם מכירים אותו או לא. תהיו נחמדים, זה תמיד משתלם. יאללה חברים, אוהב אתכם, אנחנו נתראה בשיעור של מחר. ביי ביי.